בואו ניכנס עכשיו לאדיט פה של הגיבויים ונגיד לו באדוונסט לעשות גיבוי קדימה, ואני רוצה להראות לכם מה זה סינתטיק פול. מה זה אומר סינתטיק פול? אני אומר לו שכל יום, נניח שישי, כל יום שישי אני רוצה גיבוי סינתטי מלא. מה זה אומר סינתטי מלא? בלי למשוך את הקבצים, תיקח את הפול שיש לך פלוס כל השינויים ותעשה כאילו יש לך עוד גיבוי מלא אחד, תיצור לי עוד גיבוי מלא סינתטי, בניגוד לאקטיב פול שמושך את הכל. בוא נראה איך זה יעבוד. אני עושה לו סינתטיק פול על פריידי, עושה אוקיי, ואני אומר לו לשמור נניח 5 גיבויים אחורה. נעשה נקסט ופיניש. נריץ כמה פעמים פה סטארט למשימת הגיבוי. הוא עושה עכשיו את הגיבוי האינקרמנטלי, רק את השינויים הוא מגבה. זאת אומרת שיהיה לי גיבוי מלא ואחריו כל השינויים, ואלו הם גיבויים אחורה יחסית ל-VBK. הוא לא מוחק אותם כל עוד הם באותו חלון זמן שמותר לו לשמור את הגיבויים אחורה. ברגע שהחלון הזה ייגמר, נניח יהיו פה 7 גיבויים, אז הוא ימחק את הקובץ הזה. מה שאסור למחוק זה קובץ פול. בלי קובץ פול אי אפשר לשחזר כלום. הנה אפשר לראות כאן שהוא עשה את האינקרמנטל, כי שינינו לו מריברס לאינקרמנטל, אבל עדיין משתמש בפול הזה. הנה זה אינקרמנטל בקאפ. יהיה לנו עוד אחד. אז יש לנו פול, יש לנו 2 גיבויים. רק בואו נעשה את זה שזה יהיה ביום שבת. נעשה פה אדיט. בסטורג' של משימת הגיבוי, באדוונסט, נגיד לא לעשות סינתטיק ליום שבת, סאטרדי. ועכשיו אני מקפיץ תאריך כאן, date time and settings, שלא יהיה אוטומטי, אני עושה לו change, אני מקפיץ תאריך קדימה ל-8 לאפריל 2023, כי 8 לאפריל, אתם יכולים לראות פה שזה סאטרדי. אז הקפצתי לו תאריך, ועכשיו כשאני אעשה right click start, אפשר לראות כאן שהוא חושב שזה 8 לאפריל, התאריך קצת הפוך, הוא חושב שאני בארצות הברית כנראה, אבל אפשר לראות כאן שהגיבוי הוא אינקרמנטלי, רק את השינויים הוא מגבה, זאת אומרת שפה נוצר לנו קובץ רק עם השינויים, אתם רואים הבי בחדש הזה, זה ממויין לפי שעה, אתם יכולים לראות שזה הגיבוי האחרון, אבל כשהוא יסיים את זה, הוא ייצור לי לבד full backup. בלי למשוך את הקבצים מתוך המכונה הווירטואלית, בלי להטריד אותה. אחרי שהוא סיים לעשות את השינויים, הוא יוצר לנו פול, אבל תסתכלו טוב טוב, הוא עושה לנו סינתטיק פול, זה אומר שהוא לא מושך קבצים דרך הרשת, דרך קבל רשת הוא לא מושך לנו את הקבצים של המכונה הווירטואלית. זה היופי בסינתטיק, שכרטיס רשת, תסתכלו, הוא לא משדר כלום, הוא 0 קילו ביט, הוא לא משדר כלום, למרות שהוא מבצע גיבוי סינתטי מלא. למה הוא לא מושך כלום? כי הוא לוקח רק את הפול ומוסיף לו את השינויים שהיו. אז הוא לקח את הפול הזה, הוסיף לו שינויים האלו, האלו, האלו והאלו, ויצר לנו פול חדש. זה נקרא סינתטיק פול, והוא לא מעמיס על הרשת. תראו איך הפול גדל והרשת כולה עומדת על אפס, כי שום דבר לא משודר. וזה לא מטריד את המכונה ולא מטריד את הרשת, ויש לנו פה גיבוי סינתטי מלא. וזה מחליף את האפשרות של אקטיב פול, שזה מושך את הכל. שזה באמת היה מטריד את הרשת, תכף נראה את זה. ממש רואים איך הוא סיים את המשיכה של השינויים ב-11.06 ויצר לנו פול בקאפ עכשיו. ממש רואים הכל בצורה מסודרת ויפה. עוד מעט נעשה אקטיב פול ואתם תראו שהוא ימשוך ממש את כל הדברים. זה ההבדל בין סינתטיק לאקטיב. הנה תראו, הגיבוי המלא הסינתטי כל הזמן גדל. כאן כתוב שהוא מבצע סינתטיק פול ו... ברמת קבל רשת שום דבר לא משודר, כי זה סינתטי, כי זה וירטואלי, כי זה למעשה חיבור של הפול הזה עם כל השינויים שהיו כדי ליצור פול חדש. בואו תראו מה קרה אחרי שהוא סיים. יש לנו פול בקאפ ב-11.23 כשהוא סיים, לקח לו איזה 20 דקות לעשות את הפול בקאפ. יש לנו את הפול בקאפ המיקרו